ויגי וקסמן, שלום לך ושבת שלום. שלום. שבת שלום. ההיכרות שלך, כן, יאללה, יאללה. ההיכרות שלך עם אופרה מתחלקת לשניים. האחת, כמעריצה משוגעת, פוסטרים. תור ילדה, כן. ילדה. כן. והשנייה כזמרת. כן. לספר. כן. ובכן, בתור ילדה מאוד מאוד אהבתי את אופרה, מאוד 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 מאוד, ברמה של פוסטרים ו... מכתבים ששלחתי למאיה מאופרה בלי כתובת ולכן זה לעולם לא הגיע, ועם לב אחד גדול. ואחרי זה שפגשתי אותה לפני כמה שנים באולפני דיבי, ומאוד שמחתי לפגוש אותה וסיפרתי לה, שלחתי לה אלפי מכתבים ומעולם לא קיבלתי תשובה. שאלה אם אני רוצה עכשיו חתימה, אמרתי לה שמאוד. ואז היא חתמה לי. שנפגשתם כבר בגודל טבעי. כן, אבל עדיין היה מאוד מרגש. למה התעקשת לשיר את שיר אופרה? כי זה שיר מקסים, ו... האמת שכל שיר שלה מאוד ריגש אותי, ופתאום קלטתי שאף אחד לא עושה את שיר אפרך, אמרתי, אז מי כמוני, תעשה את זה. הבמה שלה, ריגי וקסמן. השמש של פר עד שקורת את הים ואני מפליגה בתוך הקפקפים לאן שילחו האורות אני שם עם הלק הליפסטיק ושר דרווין בא לי לרקוד, בא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים, בא לי בלילות בא לי לצעוק הנפרחה פנים שלא עושות חשבון בג'ינס בסטייל שכתוב בעיתון סלסול נצחי בשערות ופוסטרים במקום גירות רוצה לאט כמו בסרטים חתיך שיבוא באנגלית וצבעים כי דמן בייבי המטוס מחכה ועוד חלום שלי ממריא לו פעם שיהיה לי זמן להיות גדולה פעם תיגמר המסיבה כי בסוף כל פרחה מסתתר שיקום קטן בעלי דוגמה ואלף כיווני השן בא לי לרקוד ובא לי שטויות בא לי לצחוק ולא בא לי עליך בא לי בימים בא לי בלילות בא לי לצעוק אני שבת שלום לאורנה ומשה דת. שבת שלום. מה הייתה אותך הזה בשבילכם? האמת היא שאנחנו פגשנו את אופרה גם הרבה פעמים בחוץ לארץ, אחרי האירוויזיון שלנו ולפני האירוויזיון שלנו. ולפני האירוויזיון שלנו, כשאנחנו פגשנו גם אותה וגם אנשים שהביאו אותה מאמא הקונצרט, אז הוא סיפר לנו שבשבילם באירופה אופרה היא כאילו מלכת המדבר, היא כאילו יצאה להם
מהגדות של אלף לילה ולילה, והוא אמר, השיער השחור, העיניים עיני השקד האלה, החומות, האור הזה, הוא אומר, אם הייתי צריך לדמיין את הנסיכה מהגדות, זאת אופרה בשבילנו. ובשביל זה, כאילו נורא נורא אהבו גם את המראה שלה. איך התרשמתם ממנה כבן אדם? אנחנו הופענו איתה בתוכנית טלוויזיה בשוודיה, שזה שעשו עליו את התוכנית, הוא היה ניצול שואה. ניצול שואה, הוא ביקש אותנו ואת אופרה חזה, והיא באה עם בצלאל כמובן, והאמת היא שדי די רחמנו עליה במרכאות, כי היא הייתה מאוד בודדה, היא באה למלון, היא הסתגרה בחדר, היא עבדה על שפות או חדר כושר, או חדר כושר, היא הייתה כל הזמן בעניין של הקריירה, ואחרי שעזבנו שם, הייתה לכם הרגשה שהיא מנותקת מהאנשים. כן, זה גם תמיד פגשנו אותה בסוף שבוע, תמיד זה יצא איכשהו שישי שבת, ואופרה שמרה שבת, וזה תמיד היה הרגשה כזה של היא דאגה שאולי נעשה קידוש ונעשה... אתם מדברים על אופרה שמרה שבת, וזה מזכיר לי סיפור בפסטיגל ב-1987. הייתי אורח בחדר הלבשה והכרתי את אופרה, נעים מאוד יוני, והיא אמרה לי נעים מאוד אופרה, ואחרי כמה שעות היא ניגשה אליי ואמרה לי, היא לא זכרה את השם, ואמרה לי, בחור, אתה יכול לבוא רגע? אמרתי לה, כן. תשמע, יש לי כאן בתיק חנוכיה עם נרות, זה היה בחנוכה, הפסטיגל, יש לי כיפות אפילו, אתה יכול לקרוא לחבר'ה שיבואו ונברך, אפרופו, כן, זה בדיוק מה שיש לנו. גם פתחו שם שולחן והיא לא נגעה בכלום, היא פשוט ביקשה, חסה ומלפפון, כולם אכלו שם ואכלו, היא לא ידעה אם זה כשר, לא כשר. אז היא לקחה מלפפון שזה בטוח כשר. ונורא, היא כל הזמן אמרה, זה היה לפני שהיו לנו ילדים, והיא אמרה, למה אתם לא עושים ילדים? יאללה, יהיה משפחה, ילדים, נו, עזבו קריירה, משפחה זה הדבר הכי חשוב. אורנה, כשהייתי אצלך בבית ו עבדנו על השיר, בתוכנית. גם דץ היה שהיית. ככה, טוב, כן, גם דץ. אני גר שם. לא, שזה לא יופיע באיזשהו מקום. לא ישמע. ותוך כדי הכנת הקפה, התחלתי לשיר איזה משהו בתימנית, שלי הוא מוכר מאופרה. תשמע, אני, אמנם לא רואים עליי, אבל יש לי אבא תימני אסלי, וספר רומני. אבל במקור אני אפשר לבקש ממך את אותה הקפלה שעשיתי? אין בעיה, אופירה כאן, אופירה הייתה איתי בלהקה צבאית, שירתנו ביחד. אני אתן לאופירה את המיקרופון, ובכיף נשיר את זה ביחד. אז בוא ננחש, דורון פיקר, אתן לנו רה. אופירה, את מכירה את זה? גם עמוד שאני אזכור. לא, זה לא זה מתוק. כן, זה רה, אבל זה לא מה שאני צריכה לשיר. Ha-ha-ya, ha-sha-ra-ha-ya, ra-se-an, ha-ma-cho, u-shem-a, ta-fi-lo-ti, mi-me-an, וזה ממשיך ככה, יש איזה המשך. אני ביקשתי מכם לשיר את הדבר הזה, ואתם ביקשתם לשיר את מישהו הולך תמיד איתי. תמיד איתכם. הבמה שלכם, חברים. בניי יבשו כסדק אדמה, צדיק עמל ולא נותר לי בצורת. שאלתי, לחשתי בשביל מה, החורק שוב יקרה בקרקע קרן, והמבט נוסר גרירי בשתי עיניי, ומסדקי קירות ניבל בעצר. שאלתי, לחשתי עד מתי,
אחלה את הלב עם רוח לרב עלינו שלו אגד ביתי אני יודעת אני שומעת מי שהוא הולך תמיד איתי אחלה את הלב עם רוח לרב עלינו שלו אני שומעת מי שהוא הולך תמיד איתי שתי כפות ידיי את צערי חילקתי עם בת לחם שאלתי האומנם ואם כדאי את תפילתי עשה ככה לעלה עוד לא חשות שפתי מתוך עוני אני יודעת מי שהוא למעלה רואה ובששית בחלוני אך שומע מי שהוא הולך תמיד איתי